שלום, שמי רועי צזנה ואני רוצה לדבר איתכם היום על הדרך ל-2050. לאן כולנו מתקדמים, מה עומד להיות בעתיד. חשוב שתזכרו קודם כל שמה שאני נותן לכם כאן אלה ניחושים. אף אחד לא יודע מה באמת עומד לקרות בעתיד. אבל אנחנו יכולים לחשוב על הדברים. אנחנו יכולים להתחיל להתכונן לקראתם. וככל שנחשוב יותר, כך נהיה מוכנים יותר בסופו של דבר. אז בואו נדבר על מה עומד לקרות בעתיד. בואו נדבר על הטכנולוגיות שיביאו אותנו לעתיד. בואו נדבר על רובוטים, בואו נדבר על בינה מלאכותית, בואו נדבר על רובוטים בתוך הגוף. ובסוף, אולי הדבר החשוב ביותר, איך אתם יכולים להתמודד עם העתיד הזה? איך אתם יכולים להפיק ממנו את המירב ואת המיטב? איך אתם יכולים להיות המנצחים הגדולים ביותר? וזה לא עומד להיות קל, אבל אני חושב שהדרך לעתיד הזה עומדת להיות מאוד מעניינת עבורי ועבורכם. בואו נתחיל בדבר הפשוט ביותר, דבר שכולם מדברים עליו כיום. אני חושב שאתם כבר שמעתם על זה הרבה. אלו כמובן הרכבים האוטונומיים. אתם רואים כאן רובוט, זה למעשה רובוט, שנוסע בכבישים. עכשיו, הרובוט הזה מחליט איך לנסוע, מחליט לאן לפנות, לאן לסטות, מחליט מתי לעצור, מחליט מתי לתת גז. אין בו למעשה נהג. הנהג היחידי שנמצא זה הרובוט עצמו. ואתם רק מחליטים לאן הוא צריך להגיע, והוא לוקח אתכם לשם. עכשיו, הרכב שאתם רואים כאן הוא הרכב של חברת גוגל, אבל מאז גוגל עוד היה הרבה מאוד התקדמות, וכיום יש יותר מ-30 חברות שונות שעובדות על רכבים אוטונומיים בכל העולם. כמה מהן גדולות, ואפילו יש כאלה שלא הייתם מצפים שיעבדו על רכבים אוטונומיים, כמו אפל, כמו גוגל ואחרות. ומתי החידוש הזה, הרכבים האוטונומיים האלו, מתי הם עומדים להיות איתנו? מתי אתם תוכלו להיכנס לרכב אוטונומי ולנסוע מהעיר שלכם לעיר השנייה? אז הנה כמה תחזיות, למשל מה שאמר שר התחבורה לשעבר של ארצות הברית ב-2015. הוא אמר שרכבים ללא נהג יהיו בשימוש בכל העולם עד 2025. כלומר, עוד 7-8 שנים בערך מהיום. הנה מה שאמר מנכ"ל אובר, טרוויס קלניק, מנכ"ל אובר לשעבר, על אובר עצמה. הוא אמר שעד 2030 צי הרכבים של אובר יהיה נטול נהגים. רק שאני אסביר לכם לרגע מה זה אומר. במקום שבו אובר נכנסת אליו, אין יותר מוניות עצמאיות מלבד אלו של אובר. כלומר, המשמעות היא שכאשר אובר אומרת שעד 2030 צי הרכבים שלה יהיה ללא נהגים, היא בעצם אומרת שלא צריך יותר נהגי מוניות אנושיים. ולא צריך יותר גם נהגי אוטובוסים אנושיים. ולא צריך יותר גם נהגי משאיות אנושיים. עכשיו, אני לא אומר סתם שלא צריך נהגי משאיות אנושיים. הנה לכם חברה ישראלית במקור, אוטו, שלוקחת משאיות והופכת אותן למשאיות אוטונומיות, שנוסעות לבדן בכבישים. המשמעות של זה עצומה. יש מיליוני נהגי משאיות בארצות הברית, והם מקבלים פרנסה כתוצאה מהדבר הזה. אני לא רוצה לשלול מהם את הפרנסה, אבל אני רוצה שכל המוצרים, כל המזון שאתם קונים, אנחנו רוצים שהם יהיו זולים יותר, נכון? ולמה העלות הגבוהה? חלק גדול מהעלות הגבוהה של מזון ושל מוצרים נוספים, זה בגלל המשלוח שלהם, השינוע שלהם. אם אנחנו יכולים להוריד חצי מעלויות השינוע והמשלוח, וזו בערך הערכה, חצי מעלויות השינוע והמשלוח, כתוצאה מההשתלבות של רכבים אוטונומיים ומשאיות אוטונומיות בכבישים, זה מוביל לרווחה גדולה לכולם. והמשאית האוטונומית הזאת כבר עשתה את הסיבוב הראשון שלה, העבירה 30,000 בקבוקי בירה מעיר אחת לעיר אחרת, מחק 4 שעות נסיעה בארצות הברית. אף בקבוק בירה לא נשבר. מעבר למה שבסופו של דבר, כשהמסע הגיע ליד וכולם שברו בקבוקי בירה ושתו באמת לחיים. אז זה הכיוון שאליו הדברים מתקדמים. וזה לא עומד לקרות עד 2050. הרכבים האוטונומיים ייכנסו לחיים שלנו כבר ב-10 השנים הקרובות. אנחנו מתחילים לראות אותם כבר בחלק מהערים בעולם. בסינגפור, בסנט פיטרסבורג, בשוודיה, שזאת לא עיר, זאת מדינה. אבל אתם מבינים את הרעיון. כך שזה כבר עכשיו מתחיל לקרות, והמשמעויות פורצות דרך. לא זאת בלבד שנוכל להוריד את עלויות השינוע והמשלוח. גם לא נראה יותר פקקי תנועה, כי המכוניות האלו יכולות לנסוע מאוד מאוד קרובות זו לזו, לעצור בטווחי זמן שבן אדם לא יכול לעצור ולבלום בהן,
וכתוצאה מזה אנחנו צפויים לראות הפחתה של 98% במספר התאונות הקטלניות. אנחנו צפויים לראות הפחתה מאוד גדולה בטעויות האנוש. והמשמעויות כתוצאה מזה הן שמיליון ו-200 אלף בני אדם שמתים כיום בתאונות דרכים מדי שנה, אנחנו נוכל להפחית את המספר הזה כמעט לאפס, עד כמה שרק אפשר. וכאן צריכה להישאל השאלה, אם המכוניות האוטונומיות האלו כל כך כל כך יעילות, האם אין לנו חובה מוסרית להשתמש בהן ולהכניס אותן לשימוש כמה שיותר מהר? נראה שממשלת גרמניה כבר חושבת כך, כי דוח שיצא לאחרונה בממשלת גרמניה אמר שכפי הנראה תהיה לממשלות חובה מוסרית להכניס אותן לשימוש. אבל איך מכניסים אותן לשימוש? איך צריך לעצב מחדש את עיר העתיד כדי שהמכוניות ייכנסו לשימוש? והנה הדבר היפה. לא צריך לעשות שום שינוי בכלל. השקף הזה היפה שאתם רואים כאן זה שטות, זה הגזמה. אם באמת צריך לעצב את העיר מחדש כדי להביא לשינוי כלשהו, כדי להכניס טכנולוגיה כלשהי, הרי שזה ייקח עשרות שנים. לפעמים זה ייקח יותר מ-50 ו-60 שנים. תראו מה קורה במרכבת הקלה בתל אביב. אבל אם אתה יכול לקחת את העיר כמו שהיא, ולהכניס לתוכה, לזרוק פנימה, מכוניות אוטונומיות, שינהגו בדיוק כמו שבני אדם נוהגים, אבל יותר ביעילות, הרי שבמצב הזה, פתאום אתה יכול לעשות שינוי מאוד גדול תוך שנים ספורות. ולשם אנחנו מתקדמים. אז ב-2050, התחזית שלי היא שאנחנו נראה רכבים אוטונומיים בכל מקום בעיר. שיהיו ערים מסוימות שאסור יהיה להיכנס לתוכן עם רכבים שנוהגים בהם נהגים אנושיים. אלא שרק הרכבים האוטונומיים יסתובבו שם. לא בכל הערים, אבל בחלקן. אבל זה לא השינוי היחיד. אנחנו נראה עוד סוג של רובוטים בערים שלנו. אבל הם לא יהיו על הכבישים. הם לא יתגלגלו על הרצפה כמו איזו המצאה מיושנת של המאה ה-17. הרובוטים האלו יהיו באוויר. אתם יכולים לראות כאן סרטון שמדגים לכם את הפעולה של רובוט כזה, שנקרא רחפן, Aerial Drone. הרחפן שאתם רואים כאן הוא רחפן של אמזון. שמעתם עליה אולי? חברת המשלוחים והמחירות הגדולה ביותר בעולם. וג'ף בזוס, מנכ"ל אמזון ומייסד אמזון, הבטיח כבר לפני 4 שנים שבסביבות 2018-2020 יהיו להם כבר רחפנים שיביאו את המשלוחים לאן שצריך. ייסעו חצי שעה, חצי שעה מהמחסן ללקוח, ישימו את המטען על הקרקע ויחזרו חצי שעה בחזרה לאן שצריך. תוך שעתיים למעשה הוא אמר שאמזון תוכל לשנע משלוחים מצד אחד של העיר לצד השני. כולם צחקו קצת, כולם אמרו טוב, הוא מטורף, טוב, הוא קצת מדבר באוויר, הוא מדבר שטויות. מאז הדברים האלו באמת קורים. אנחנו רואים את גוגל נכנסים למרוץ הזה להעלות רחפנים לאוויר כדי לשנע משלוחים, וגוגל כבר שינעו ככה בוריטוס. אנחנו רואים את דומינוס פיצה נכנסים למרוץ הזה כדי לשנע פיצות בניו זילנד. אנחנו רואים את בסט ביי, את טארגט, את וולמארט, את 7-11. כולם מנסות להשתמש ברחפנים כדי לשגר משלוחים בדולר אחד בלבד. ירידה משמעותית במחירים לעומת מה שהיה עד עכשיו. אנחנו רואים את משרדי הדואר במקומות שונים מתחילים לשקול איך להשתמש ברחפנים. בסינגפור משרד הדואר כבר העביר חבילה ומכתב מצד אחד שלי לצד השני באמצעות רחפן. באיסלנד מועסק כבר רחפן אוטונומי של חברה ישראלית, פלייטרקס, ומעביר חבילות מצד אחד של אגם לצד השני, כדי שגם האנשים שבצד השני של אגם יוכלו ליהנות ממשלוחי דואר בלי יותר מדי עיכובים. אגב, הרחפן אוטונומי, לא שולטים בו. הוא פשוט עושה את העבודה, טס, חוזר, נטען, טס, חוזר, נטען, וכן הלאה. אנחנו רואים את משרד הדואר בשוויץ בוחן העברת חבילות באמצעות רחפנים, בטנזניה, בגאנה, ברואנדה, בכל המקומות האלו כבר מתחילים לשלב רחפנים במערכות הדואר. וכמובן, בישראל עדיין משרד הדואר מנסה להבין איך לקחת את הצבי מהקרניים ולמשוך אותו כשהוא בועד ומתפתל עד לצד השני של המדינה הקטנה שלנו. אבל גם לישראל זה עוד יגיע. כי יש לנו סטארט-אפיסטים נפלאים,
אנשי טכנולוגיה מצוינים שנכנסים לכיוון הזה ובאמת באמת מתקדמים ומנסים לשנות את העולם. גם אלינו זה עוד יגיע, לא רק לטנזניה ולרואנדה ולגנה, גם לישראל. גם כאן אנחנו עוד נצליח להעלות רחפנים לאוויר. עכשיו, הרחפנים לא רק משמשים לשינוע של סחורות ומשלוחים. זאת תהיה טעות לחשוב עליהם רק מהבחינה הזו. הם יכולים לשנע סחורות ומשלוחים, אבל איזה סחורות, איזה משלוחים חשובים במיוחד לחיים שלנו? ואני אתקן, חשובים במיוחד לחיים? למשל, רפואה. ובהתאם לכך, בהולנד נבחן כבר היום רחפן שהוא למעשה מוניטור דפיברילטור, שהוא מכיל בתוכו סוללה, חשמלית, רצינית, ואם חס וחלילה, חס ושלום, יש לכם דום לב באמצע הרחוב, הבן אדם שלידכם יכול ללחוץ על הכפתור בסמארטפון, מיד משוגר רחפן מראש אחד הבניינים הקרובים, הוא טס במהירות של 100 קמ"ש, והוא מביא לכם, למקום האירוע, את עצמו. מה זה את עצמו? זה את הסוללה החשמלית עם אלקטרודות שאפשר לחבר לחזה. זה קישור וידאו מיידי לרופא שידריך אתכם מה לעשות. למעשה, זה סוג של אמבולנס קטן, בלי האפשרות לסחוב את הפצוע, לסחוב את החולה. אבל יש אפשרות שגם לזה עוד נגיע. כי כמה רחפנים ביחד, אם תחשבו על זה, יכולים גם לשאת בן אדם. ובהתאם לכך, כבר מתחילים היום לתכנן מכוניות מעופפות. אני לא צוחק. שנוסעות בני אדם. בדובאי אמור להיכנס השירות הראשון של מונית מעופפת, מאוד מאוד התחלתית וראשונית, אמור להיכנס כבר בשנה הקרובה. אובר, מתכננים להכניס מכוניות מעופפות עד 2021. איירבס, באותה הצורה, בדובאי ובטקסס. נראה לאן זה יתקדם. אבל זה די מעניין, אני מניח שתסכימו איתי, שרובוטים יהיו כל הזמן מעלינו. כל הזמן גם ישלחו לנו משלוחים לאן שצריך, וגם, סליחה, וגם יביאו לנו רפואת חירום, גם יספקו לנו אינטרנט מלמעלה, גם יוכלו לעקוב אחרי פושעים במידת הצורך, וכן הלאה. עכשיו, הרחפנים לא צריכים בהכרח דווקא לעוף באוויר כל הזמן. זאת אחת הבעיות הגדולות שמעלים, שאני מדבר על הנושאים האלו, אומרים לי, רואי, איך הרחפן יעוף בסופה? רואי, איך הרחפן יסתדר עם כל האנרגיה שצריך כדי להרים את המשלוח ולהביא אותו לצד השני של העיר? זה לא הגיוני, זה לא חכם, לא ככה צריך לעשות דברים. אבל מי שחושב ככה לא רואה את המערכת הכללית יותר, את העולם הגדול יותר שאנחנו נכנסים אליו, עולם של רובוטים שפועלים במשותף, שפועלים במתואם, זה עם זה. מה שאתם רואים כאן זה הדגמה לרכב משלוחים חדש. רכב שבאמת מנצל את הטכנולוגיה עד כמה שרק אפשר. הרכב הזה הוא רכב שעדיין נוהג בו נהג אנושי, בינתיים, אבל יש לו רחפנים על הגג. עכשיו, איך עובד שליח של UPS למשל או של פדקס כיום? הוא נכנס לרכב, הוא נוסע לרחוב הנכון, הוא מאתר את מספר הבית הנכון, הוא עוצר את הרכב בצד הכביש, מחפש מקום חמייה, ואז עוצר את הרכב בצד הכביש, מדמים את המנוע, יוצא החוצה, מחפש את החבילה, מוציא את החבילה, הולך לבית, עולה במדרגות, בורח מהכלב, שם את החבילה בפתח הדלת, דופק בדלת מהר, ובורח בחזרה לרכב וממשיך הלאה. המון בזבוז זמן, המון. איך פועל הרכב הזה? השליח נוסע לרחוב הנכון, ואז עולה הרחפן מהרכב, כשהוא חמוש כבר בחבילה שהועברה לו על ידי זרוע רובוטית מבתוך הרכב, הוא עולה הרחפן, לוקח את החבילה לפתח הדלת, שם את החבילה שם, עולה בחזרה וחוזר לרכב. והרכב כבר המשיך לנסוע. הרחפן יכול לדעת איפה הוא באמצעות ה-GPS. אבל הרכב כבר המשיך לנסוע לשכונות הבאות, לרחובות הבאים, ולתת שם גם כן את החבילות האחרות. כלומר, זה כבר רכב משולב עם הרחפנים. וכמובן שבעוד 10 שנים הרכב הזה גם כנראה יהיה אוטונומי. אז יהיו לנו בעצם רובוטים אוטונומיים שעובדים לצד רחפנים אוטונומיים שמשנעים לנו חבילות לאן שצריך. ואולי ההתקדמות המעניינת ביותר, מעוררת ההשראה ביותר, היא הרבה פחות, נאמר ככה, מרגשת וצבעונית מרחפנים שברחובות הערים, אבל יש לה משמעות גדולה לכל העולם.
הרחפן שאתם רואים כאן זה מגה דרון. רחפן על. רחפן שיכול להישאר 180 ימים באוויר, בלי תדלוק מחדש. ומה הרחפן הזה מביא? מה הוא מביא לכל העולם? הוא מביא אינטרנט. לכולנו. לכל בני האדם. רחפנים כאלו הם אחת הסיבות לכך שבעוד עשור, בכל מקום בעולם, תהיה אינטרנט. בכל מדבר, בכל כפר באפריקה, באוסטרליה, בכל מקום בכלל. כל בני האדם יהיו מחוברים ביחד סוף כל סוף. כל בני האדם יוכלו לתרום מהידע שלהם זה לזה, יוכלו להשתתף במרוץ הגדול של האנושות להפקת ידע חדש, להבנת העולם טוב יותר. ואם זה השימוש היחיד של הרחפנים שיהיה, דיינו. בואו נמשיך. עוד כמה דברים שעומדים לקרות. הבינה המלאכותית מתחילה לעשות שינוי גדול בחיים שלנו. אם פעם מחשבים היו טיפשים, הם היו עושים רק את מה שהיינו אומרים להם לעשות, והיינו צריכים להשקיע שעות, הלוואי שעות, מיליוני שעות, בלהסביר להם מה לעשות ואיך לעשות, הרי שהמחשבים מתחילים להיות חכמים יותר ויותר. ואחת הדוגמאות הטובות ביותר לכך, היא הבינה המלאכותית של IBM, שקוראים לה ווטסון. עכשיו, ווטסון הוא מחשב שיכול לקרוא חומר שנכתב בשפה האנושית, יכול לקרוא ספרים, יכול לקרוא ספרי לימוד, יכול לקרוא מאמרים מדעיים וכן הלאה וכן הלאה, ולתת תובנות. יכול להחזיר תשובות על שאלות שאף אחד לא שאל בעבר, שלא תכנתו אותו כדי לענות עליהן, ועדיין הוא מצליח לענות עליהן, פשוט מתוך קראת הטקסט, כמו שבן אדם עושה. אני אראה לכם דוגמה איך ווטסון עובד. כי IBM לקחו את המחשב הזה, מחשב העל הזה, והתחילו לשאול אותו שאלות קשות, שאלות מסובכות, שאלות חברתיות. ואחת השאלות, לדוגמה ששאלו אותו, הייתה, האם כדאי לאסור על מכירת משחקי מחשב אלימים לקטינים? שימו לב איך נראית התשובה של ווטסון. הוא גם מדגים לכם את מנגנון ההריצה שלו. בואו נחזור על השאלה. האם כדאי לאסור על מכירת משחקי מחשב אלימים לקטינים? שאלה אגב שטובי וגדולי המוחות האנושיים מתלבטים איתה עדיין כיום. תראו איך ווטסון מנסה לענות על השאלה הזו. הוא סורק 4 מיליון מאמרים בוויקיפדיה ככה, תוך 10 שניות. הוא מוצא את 10 המאמרים הרלוונטיים ביותר. הוא סורק את 3,000 המשפטים במאמרים האלו. הוא מזהה את הטענות העיקריות וממפה את גבולות הגזרה של הטענות בעד ונגד. הוא מעריך את החוזק של כל אחת מהטענות, והוא בונה נאום, הרצאה בעד ונגד, והוא מוכן להעביר אותו. בבקשה. האם כדאי לאסור על מכירת משחקי מחשב אלימים לקטינים? אז הוא ייתן לכם עכשיו את כל התשובות בעד, למה כדאי לאסור על המכירה. ואז מה שהוא יעשה, הוא ייתן לכם את כל התשובות נגד. והוא גם יכול לנמק כל אחת מהתשובות האלו, איך הוא הגיע אליה, למה הוא הגיע אליה, וכן הלאה. למעשה, מה שאתם רואים כאן, זה מחשב שיכול לעשות עבודה של עורך דין, שיכול לעשות עבודה של רואה חשבון, שיכול לעשות עבודה של מוכר מומחה, שצריך להבין מה טוב עבורכם ומה כדאי לתת לכם ומה יתאים לכם ביותר. אבל יותר מזה, אתם רואים כאן מחשב שיכול לעשות עבודה של רופא. וכאן אתם רואים תמונה שמתארת שיתוף פעולה בין מרכז רפואי גדול בארצות הברית, בין IBM ווטסון, בין חברת ביטוח רפואית גדולה. מנסים להשתמש בעצם בווטסון כדי לעזור לפתור בעיות רפואיות. לפענח מה יש לחולה ולתת לו המלצות כדי שיוכל להבריא במהירות. עכשיו, ההישגים עד עכשיו של ווטסון, בוא נאמר את האמת, הם לא גדולים, יש עוד הרבה לאן לשאוף. אבל הנה כמה דוגמאות למה שווטסון הצליח לעשות בשנים האחרונות. כשלקחו את ווטסון, אחרי שהוא קרא עשרות
ז'ורנלים, מגזינים מובילים בתחום רפואת הסרטן. עבר על אלפי מאמרים, עבר על ספרי הלימוד, עבר על כל ה-case studies, על ההיסטוריות של חולים, גילו שכאשר נותנים לו מקרים, כמו מקרים שאונקולוגים, כלומר שרופאי סרטן השד מקבלים, ההמלצות שלו תואמות ב-90% להמלצות שלהם. 90%. אבל מה ההבדל בין ווטסון לבין אונקולוגים אנושיים? שאונקולוג אנושי, כמה זמן לוקח לאמן אותו לתפקיד שלו? זה לא לוקח רק 14 שנים של בית ספר לרפואה ושל התמחות באונקולוגיה. זה לוקח גם 12 שנים, מגיל 6 עד גיל 18, שהייתם צריכים לאמן ילד, ללמד אותו לתפקיד הזה, ללמד אותו את כל המדע, את כל המתמטיקה, ללמד אותו לקרוא וכן הלאה וכן הלאה. וגם אז רוב הילדים לא יגיעו למצב שהם יוכלו להיות אונקולוגים ברפואת סרטן. כלומר, מה שאתם רואים כאן זה שבני אדם לוקח הרבה מאוד זמן והרבה מאוד משאבים לאמן אותם. אבל מחשב, מהרגע שאימנתם אותו פעם אחת, אם אתם רוצים לשכפל את היכולות שלו, קופי, פייסט. או שפשוט תתקינו עוד קו תקשורת, והמחשב שנמצא איפשהו בצד השני של העולם, יעביר את התוצאות לאן שצריך. קשה להתחרות עם רמה כזו של מחשבים. ואנחנו רואים שווטסון ממשיך להצליח. ב-2016 הוא הצליח לזהות סרטן שחמק מהבנת הרופאים תוך 10 דקות. הוא מועסק היום במכון לאבחון מחלות נדירות, והוא אמור להחליף שם, בסופו של דבר, עדיין לא, אבל בסופו של דבר, אמור להחליף שם ועדות שלמות של רופאים. לא רק סרטן, גם מטאבוליזם, גם בעיות אור, גם בעיות עיניים, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כי בן אדם אחד יש גבול לכמות המידע שהוא יכול להכיל, שיכול לפעול לפיה. למחשב אין בעיה כזו. עדיין לא מצאנו את הגבול. וזו הסיבה שווטסון נכנס כיום לבתי חולים בהודו, לבתי חולים בארצות הברית, לבתי חולים בסין עוד מעט. ושוב, הוא לא מושלם, אבל זו רק ההתחלה. איפה הדברים יהיו ב-2050? ועוד למעשה, כמה זמן? 33 שנים. זה זמן נצח שבו המחשבים יכולים להתפתח. ואני מזכיר לכם שלפני 33 שנים מחשבי על היו להם בערך את אותן יכולות שיש לכם היום איפה? בסמארטפון. בסמארטפונים החדשים ביותר שלכל ילד יש אותם בכף היד. מחשבי על שהיו עולים עשרות מיליוני דולרים היום בכף היד של כל בן אדם. זה מה שקורה תוך 33 שנים. איפה ווטסון יהיה בעוד 33 שנים? בכף היד, או על הגוף, או בתוך הגוף של כל אחד ואחת מכם. ואנחנו נראה את היועצים בינות מלאכותיות שיעשו לנו בכל מקום. אנחנו מתחילים לראות אותם כבר היום, למשל מהחברה הישראלית שמייצרת עוזרת דיגיטלית באוזניות. אתה רץ והיא עוזרת לך, היא מדברת אליך, היא מעודדת אותך, היא מספרת לך איך אתה משפר את הבריאות שלך ואומרת לך כמה אתה עוד צריך לרוץ כדי להגיע למדרגה הבאה של הכושר הגופני שלך. כלומר, כבר היום זה מתחיל. אנחנו רואים את העוזרים הדיגיטליים כמו אלקסה, אקו של אמזון אקו, מכשיר של אמזון, אתה שם אותו בבית, אתה שואל אותו שאלות, אתה מדבר אליו, הוא מחזיר לך תשובות, הוא עונה לך. ואגב, זה נראה קצת מגוחך, קצת מצחיק, אני יכול להגיד לכם, שאני, שהגעתי לארצות הברית, מיד קניתי לי את המכשיר הזה. ואשתי אמרה, מה? למה אתה מוציא כסף על השטות הזאת? ואני אמרתי לה, חכי ותראי, אי אפשר יהיה לחיות בלעדיו, ובאמת היום אנחנו לא יכולים לחיות בלעדיו. אני עובד במטבח, אני רוצה שהיא תזכיר לי להוציא את השניצלים מהתנור, אני אומר לה, תזכיר לי, היא מזכירה לי. אני רוצה להוסיף משהו לרשימת הקניות, היא מוסיפה. אני רוצה שהיא תזמין עכשיו איזשהו צ'יקמוק מאמזון, היא מזמינה לי במקום. פתאום יש לנו בן אדם נוסף שעוזר לנו בבית ועושה את כל מה שאנחנו צריכים. עדיין לא הכל, אבל זו ההתחלה. וגם נגיע למצב שרובוטים יוכלו לעשות הרבה יותר. לא רק להזכיר לנו דברים, אלא הם יוכלו גם לכתוב עבורנו. אנחנו רואים מחשבים שמתחילים לכתוב היום כתבות בעיתונים.
למשל באמצעות החברה Narrative Science, שהמחשבים שלה לוקחים דאטה, לוקחים מידע, והופכים אותו לסיפורים שאנשים יכולים להתחבר אליהם ושיכולים להופיע בעיתונות. מה שאנחנו רואים כיום זה שאנחנו נפרדים מהמיתוס של המחשב שהוא בינארי, שכן או לא, אחת או אפס. במקום זה אנחנו מתקדמים למחשב שיכול למעשה לפתח את עצמו, לתכנת את עצמו, להבין מחדש בעצמו מה צריך לעשות. זאת מכיוון שהמחשבים החדשים ביותר חמושים בלמידת מכונה שמבוססת על מערכת עצבים מלאכותית. היא מחכה באופן מאוד מאוד כללי וגס את הרעיון שלפיו בנוי גם המוח שלכם, אבל היא עושה את זה כסימולציה במחשב. ואת הבינות המלאכותיות האלו אתם יכולים כבר לאמן לתפקיד. אתם יכולים להראות להן איך עושים דברים, לתת להן לשחק, לתת להן לנסות בעצמן, והן מוצאות פתאום דרכים יותר טובות לעשות את הדברים האלו מכל דבר שהיה לפני כן. הנה לכם דוגמה לדרך שבה זה קורה. קחו למשל את המשחק הזה, פונג, משחק מאוד מאוד פשוט, באתרי. לקחו בינה מלאכותית מסוג מערכת עצבים מלאכותית. די טיפשה, אתם רואים, היא לא יודעת אפילו איך להזיז את, את המתקה הזו. היא בקושי מסוגלת לעשות את זה, זה בגלל שהיא רק התחילה ללמוד. אבל תראו מה קורה אחרי שנותנים לה שעה להשתפר. היא עדיין לא כל כך טובה, אבל נותנים לה שעתיים להמשיך לשחק. ואחרי שעתיים היא כבר טובה כמו שחקן אנושי ברמה גבוהה. אבל מה יקרה אם ייתנו לבינה המלאכותית הזאת לילה שלם? לא שעתיים, אלא לילה שלם, 10 שעות של שבהן היא פשוט תמשיך לשחק ולשחק ולשחק, מה שקורה זה שהופכת להיות טובה יותר מכל שחקן אנושי. ומוצאת אסטרטגיות שבדרך כלל שחקנים אנושיים מפתחים, כמו למשל לחצוב חור בצד, ואז להעביר דרכו את הכדור, ואז הכדור מנטז מלמעלה למטה, טק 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 טק, ומחסל את כל הריבועים מלמעלה. כך שהבינה המלאכותית הזו למעשה, אם תחשבו על זה, היא מתכנתת את עצמה. היא לומדת מה לעשות, והיא מפתחת אסטרטגיות חדשות משלה. אנחנו רואים בינות מלאכותיות כאלה מתחילות גם לנצח משחקים כמו דום. מי מאיתנו שקשיש מכיר את זה. סליחה, והופכות להיות טובות יותר מכל שחקן אנושי בהריגת בני אדם. זה בסדר, רק בהריגת בני אדם רעים. אז זה בסדר. ואנחנו רואים את הבינה המלאכותית מתחילה אפילו להיכנס למשחקים כמו גו. שגו הוא משחק שקצת מזכיר שחמט, אבל הוא הרבה יותר מורכב משחמט. ולפני שנה ניגשה גוגל לאחד השחקנים הגדולים ביותר בעולם בתחום הגו, מספר 2 בעולם, והציע לו להתחרות בבינה המלאכותית שלה, בשחקנית הגו, אלפא גו. והנה מה שהוא כתב, I only thought, חשבתי רק 5 דקות לפני שקיבלתי את האתגר. כמובן שבוודאי היו הרבה מאוד שכלולים, שיפורים בחודשים האחרונים, מאז שהבינה המלאכותית שיחקה מול שחקנים נחותים יותר, אבל הוא לא חשב שהבינה המלאכותית הזו היא באמת מהווה אתגר עבורו. זה אגב לי סדול, שוב אחד השחקנים הטובים בעולם במשחק הגו. ומה שקרה זה שהוא הגיע למשחק, לקרב הגדול הזה, והוא הפסיד 4 מתוך 5 משחקים. הבינה המלאכותית ניצחה 4-1, והיא עשתה את זה באמצעות אסטרטגיות שבני אדם לא חשבו עליהן בכלל. אלופי הגו שצפו במשחקים האלו, במשחק אחד מאלופי הגו התחיל לבכות. למה הוא בכה? כי הוא אמר, אני רואה כאן משהו גדול מהאדם. אני רואה כאן משהו שהוא לא אנושי. אני רואה כאן צעד שהוא יפהפה. כי דרך חשיבה אחרת הביאה אליו. חשבנו שאנחנו מכירים את המשחק הזה, חשבנו שאנחנו מכירים גו. מסתבר שהבינה המלאכותית, אחרי שהיא התאמנה מול עצמה 1,000,000 משחקים וזייתה את כל האסטרטגיות האפשריות, מסתבר שהיא מכירה את המשחק הזה טוב יותר מ3,000 שנים של אנושות שהפיקו את השחקנים הטובים ביותר בגו. ומאז אגב הבינה המלאכותית הזו ניצחה את כל טובי השחקנים בסין ובאסיה, אין כבר תחרות בכלל. אף אחד לא חושב על זה שיכולה כאן להיות אפילו תחרות. ואם הבינה המלאכותית מצאה אסטרטגיות טובות יותר כאלו שכל האנושות מצאה ב3,000 השנים האחרונות,
במשחק שהוא יחסית פשוט, עדיין. כלומר, שמאוד ברור מה ניצחון ומה הפסד בו. אבל אם היא מצאה את הפתרונות האלו, לאיזה עוד תחומים היא תמצא פתרונות? ברפואה? במדע המדינה? בתחבורה? אנחנו מתקדמים לעולם שבו אם נדע להשתמש במחשבים נכון, הם יוכלו לפתור לנו הרבה מהבעיות. אם לא נדע להשתמש בהם נכון, הם יוכלו ליצור הרבה בעיות חדשות שלא היו לנו עד עכשיו. אז כדאי לדעת להשתמש במחשבים, לא? נראה לי די חשוב העניין הזה. אבל לא נהיה לרגע קצת יותר אופטימיים. הנה רובוטים. למה שיהיו לכם רק מחשבים בבית? רק עוזרים דיגיטליים שאתם מדברים איתם? הנה הרובוט שאני רוצה להתקין במטבח שלי בבוא היום. קוראים לו מולי, יש לו זרועות וידיים של שף, אתה אומר לו מה להכין, את ספגטי הבולונז של סבתא, והוא מקבל את המתכון מסבתא, לומד מסבתא איך להכין אותו, בזה שהוא מסתכל עליה, אתם זוכרים? הם מאמנים את עצמם. אז הוא מסתכל עליה ויוצר את המזון שאתם רוצים. אגב, לא בטוח בכלל שבכל מטבח יהיה את זה, למעשה רוב הסיכויים שלא יהיה רובוט כזה בכל מטבח, אבל אפילו אם יש רובוטים כאלה בכל מסעדה, פתאום עלות יצירת המזון יורדת באופן דרמטי ביותר. ואם יש את זה בכל בית, זה אפילו יותר טוב, מכיוון שאז לא נצטרך רק להסתמך על מאסטר שף, על השפים הגדולים שיגידו לנו מה הטעם של המזון, אלא נוכל באמת לנסות בעצמנו ולראות איך זה יצא בבית. והרובוטים האלו יגיעו לא רק לבית, יש אין ספור דוגמאות, יש רובוטים שמניחים לבנים, אגב הרובוט הזה נקרא פסטבריק, מניח פי שניים לבנים בשעה מההספק היומי של פועל אנושי בודד. תחשבו בעצמכם את החשבון כמה זה יוצא. ונכון, הוא לא יכול לעשות עדיין הכל, צריך עדיין בני אדם למשל כדי לשים איזה קורת עץ או שתיים. אבל בחייכם, אתם חושבים שעד 2050 לא כבר ימוצא גם הרובוט שישים את קורות העץ האלו? חבר'ה, יש כבר היום מדפסות תלת מימד שמדפיסות בתים בעלות של $10,000 לבית ועושות את זה ב-24 שעות בלבד. אז בואו נדבר על מקצועות העתיד ומי עומדים להיות המנצחים הגדולים. וחשוב לי לומר שמה שאני עומד להגיד לכם עכשיו, אלה ניחושים. אלה ניחושים של טובי המומחים בתחום הרובוטיקה ובתחום הבינה המלאכותית ובתחום העבודה והתעסוקה. אבל אלה עדיין ניחושים. בסופו של דבר אין לי ספק שהעתיד יהיה מוזר יותר ושונה יותר מכל מה שהם חושבים. אבל בואו נראה מה הניחושים שלהם ושלי. קודם כל, יש מקצועות שנמצאים בסיכון גבוה לשלטות מצד מחשבים. אל תיכנסו למקצועות האלו אם אתם יכולים. תחבורה, שינוע, ניהול מלאי, בנייה, שירות ומחירות. כל הדברים האלו יחסית קל למחשבים להשתלט עליהם. זה לא אומר שלא נראה בהם בני אדם בכלל, אנחנו נראה בהם בני אדם. אבל זה כן אומר שהמחשבים יוציאו החוצה מהמקצועות האלו מספר רב של עובדים שנמצאים כיום. המקצועות בסיכון הנמוך, ויש לי קצת הסתייגות לגבי זה, אבל שוב, אלה המלצות באופן כללי. המקצועות בסיכון הנמוך הם אלו שדורשים רמת מומחיות ויצירתיות גבוהה, כמו מדע, כמו הנדסה. אגב, אומרים לכם כל הזמן, אתם רואים בסרטים, שמה זה המדען? זה, אם אתם יודעים, אחד כזה, טוב, שנראה כמוני, או שבמקרה טוב יש לו הרבה שיער מפוזר ומבולגן. הוא בן אדם מאוד רציני ובלי שום דמיון ולא יצירתיות, ורק עושה חישובים כל היום. זה שטויות מוחלטות. מדענים טובים הם מהאנשים היצירתיים ביותר והחדשניים ביותר שיש בעולם. אלה האנשים שמשנים הכל. והם צריכים לחשוב על התחום שלהם כל הזמן, כל יום מחדש. אז למחשבים לא קל עדיין לקחת על עצמם את העבודה הזו. ולכן מדע והנדסה, מקצועות שצריך בשבילם רמת מומחיות גבוהה ויצירתיות גבוהה, צפויים להישאר בידי בני האדם בעשרות השנים הקרובות. יותר מהמקצועות האחרים לפחות. הסוג השני של המקצועות שצפויים להישאר בידי בני האדם, הם אלו שדורשים רמת מומחיות נמוכה, אבל שדורשים הבנה אנושית, להבין את האחר. למשל מורים, למחשב, לא קל להיות מורה בכיתה, כי אתה צריך לעבוד מול הילדים, אתה צריך להשתלט עליהם, אתה צריך להסביר להם, אתה צריך להיות רך ונחמד אליהם, ולפעמים להיות אכזר ונוקשה איתם. כל מורה לפי הצורך, כל ילד לפי הצורך. צריך כאן הבנה מאוד מעמיקה של האדם. רפואה, כדי להיות אחות, אתה צריך להיות מאוד נחמד לחולים. אומנויות, מדיה וכן הלאה. חשוב להבין שההתקדמות הזו בדרך, חשוב להבין שעומד להשפיע לנו גם בישראל. וזה מחקר שנעשה במכון טאוב על
סליחה, במרכז טאוב, כדי להבין איך שעות העבודה מאוימות בגלל המחשבים. ואתם יכולים לראות כאן שמקצועות בסיכון גבוה ונמוך תופסים 59% משעות העבודה בישראל. כלומר, החשש הזה תקף גם לישראל, של מי ימצא עדיין עבודה ואיך יעבדו בעתיד. ועכשיו, בואו נדבר על איך אתם יכולים להיות מהאנשים שיהיו המנצחים הגדולים בעתיד הזה של רובוטים ושל בינה מלאכותית. אז מי יהיו המנצחים הגדולים ואיך אתם יכולים להיכלל בתוכם? הנה לכם סיכום של הנקודות המרכזיות. קודם כל, המנצחים הגדולים הראשונים יהיו המומחים. אלו שמתמחים במיוחד בתחום מסוים ויש להם תואר ראשון לפחות ורצוי שני או שלישי באותו תחום. כדי להסביר לכם כמה המומחים חשובים, הנה לכם גרף שמראה את התפלגות רמות השכר אחרי סטנדרטיזציה מסוימת לאורך 40 השנים האחרונות. אתם יכולים לראות, סליחה, את הקו העליון המקווקו שמראה לכם את רמת השכר של בן אדם שסיים תואר שני או שלישי. ומיד מתחת לזה, את רמת השכר של בן אדם שסיים תואר ראשון. ומתחת לזה, שלושה קווים של כמעט מתחברים זה לזה ומתמזגים זה בזה, של בן אדם שלא סיים לגמרי תואר ראשון, יש כאלה הרבה בארצות הברית, שסיים בית ספר תיכון וזהו, או שאפילו לא סיים בית ספר תיכון. אז אתם רואים שכבר ב-1973, מי שהיה לו תואר שני או שלישי, נמצא למעלה, תואר ראשון קצת פחות, וכל השאר הרבה מתחת. זה היה ב-1973. הנה המצב כיום. זו הסיבה שאמא אומרת לכם ללכת ללמוד תואר ראשון. שסבתא אומרת לכם ללכת ללמוד תואר שני. שאמא של סבתא אומרת לכם ללכת ללמוד תואר שלישי וכן הלאה וכן הלאה. טוב שאין לנו סבתא של סבתא, שאין עוברים גם לתואר רביעי. אז באמת מי שמומחה כיום צריכים אותו בעבודה. צריכים אותו מאוד. אתם יכולים לראות כמה משלמים לו על כך. מי שלא סיים אפילו בית ספר, אתם יכולים לראות איפה הוא נמצא וכמה אנחנו לא צריכים אותו למעשה. אז דבר ראשון, נסו להיות מומחים. נסו לרכוש לעצמכם לפחות תואר ראשון, אם לא תואר שני ושלישי. הסוג השני של המנצחים הגדולים הם אלה החברותיים. הם האנשים שיודעים איך להבין את האדם שעומד מולם, איך לדבר עם אחרים, איך להחדיר בהם מוטיבציה, איך להפעיל אנשים אחרים. ואנשים האלה חשובים יותר מאי פעם, בגלל שמתכנתים יעשו את העבודה, יפעילו את המחשב, יגידו למחשב מה לעשות, והמחשב הזה יעשה את העבודה, אבל מי מפעיל את המתכנתים? אתם צריכים להבין את האנשים שעובדים בקבוצה שלכם. אתם צריכים להבין את כל בני האדם שעובדים בפלטפורמות כמו פייבר, כמו טאסקראבט, כמו אפוורק וכולי. אתם רוצים להיות אגב כוכבי יוטיוב או כוכבי או בלוגרים או פודקאסטרים, אתם צריכים להבין מה אנשים רוצים, מה אנשים מחפשים. אתם צריכים ללמוד אקטיבית להיות חברותיים, להבין אחרים. הסוג השלישי של המנצחים הגדולים הוא אנשי המחשבים ומערכות המידע. אבל אני לא אומר שאתם צריכים ללכת ללמוד מחשבים וזהו, חזק, רק מחשבים. כל מה שאני אומר זה שאתם צריכים לדעת לעבוד עם המחשב. אתם צריכים לדעת לעבוד עם הבינה המלאכותית. אתם צריכים לדעת איפה המחשב יותר טוב מכם במטלות מסוימות, ואז אתם יכולים להעביר את המלאכה אליו, ואיך להגיד לו לעשות את זה, ואיפה אתם עדיין יותר טובים מהמחשב, ולכן כתוצאה מזה, אתם יכולים לקחת את המטלה עליכם. דעו לעבוד עם מחשבים. אין מקום בעולם הזה יותר לאנשים שמפחדים מהמחשב. דעו לעבוד עם המחשב. דעו לעבוד עם המחשב, תוכלו להיות כמו גרי קספרוב שהפסיד בשחמט למחשב לפני 20 שנים בערך, ומאז הוא עובד עם מחשבים כדי להגיע להישגים יותר גדולים בשחמט, מכל מה שהיה יכול מקודם. אבל בואו נדע באמת, לא כולם יכולים להיות מומחים. אז אם אתם לא יכולים להיות מומחים, ואם אתם לא יכולים או רוצים להיות חברותיים, ואם אתם לא אוהבים מחשבים, לכו להיות יזמים.
לכו להיות האנשים שממציאים את העולם מחדש. האנשים ששואלים שאלות קשות שאף אחד לא שאל קודם לכן, שממציאים רעיונות שאף אחד לא חשב, שאלה יכולים להיות רעיונות טובים שיכולים לפתור בעיות. מכונה אחת יכולה לעשות את העבודה של 50 אנשים רגילים. אין מכונה שיכולה לעשות את עבודתו של אדם יוצא דופן אחד. אם אתם לא יכולים להיות החברותיים, אנשי המחשבים, המוחים וכולי, תהיו מיוחדים. וכמו שאמר פבלו פיקאסו, מחשבים הם חסרי תועלת. הם יכולים רק לתת לך תשובות. והדבר החשוב ביותר בעולם הוא האנשים שיכולים לשאול את השאלות החדשות, ואז לאתגר את המחשבים שיעשו עבודה עבורם. קחו בחשבון שיש מספר מוגבל של יזמים שיכולים לשנות את העולם. וזה מקצוע עם הרבה מאוד סיכון. רוב היזמים לא מצליחים. כך שאם אתם רוצים ללכת על בטוח, היו מומחים, היו חברותיים, דעו להשתמש במחשבים. ואם כל זה לא עובד, אתם יכולים גם להיות יזמים. ובדקות האחרונות לחלוטין של ההרצאה הזו, אני רוצה לתת לכם כמה כלים שיעזרו לכם להגיע לעתיד הזה, שבו אתם תהיו מנצחים גדולים. הכלי הראשון, העצה הראשונה, מנצחים גדולים משקיעים זמן בצורה חכמה. הם צריכים כל הזמן לחשוב איך להשקיע את הזמן שלהם בצורה החכמה ביותר כדי שלא לאבד ריכוז, שלא לאבד את השליטה. הם צריכים לדעת שלא לשחק במחשב כל הזמן. הם צריכים לדעת שלא לרצד בין הסמארטפונים מכאן לכאן. הם צריכים להיות מסוגלים מדי פעם גם לרצד ולקרוא הרבה אתרים ולדבר עם עשרות חברים בו זמנית, אבל הם צריכים גם לדעת מתי להתרכז ולקרוא ספר שלם מההתחלה ועד הסוף. מתי להתרכז ולקרוא עמוד ויקיפדיה שלם מההתחלה ועד הסוף. מתי להתרכז ולכתוב מאמר, חיבור, במשך שעה או שעתיים. הדברים האלו אלה מיומנויות והרגלים שנרכשים, וחשוב לנסות לרכוש אותם כמה שיותר מוקדם. מצליחים גדולים חושבים בביקורתיות. כי כשמחשבים נמצאים בכל מקום והם נתונים לשליטת אנשים, אז הם מתאים אותנו. אנחנו מקבלים מהאינטרנט, למשל, שפע של מידע כוזב, מסולף, מוטעה, על חיסונים וכמה שהם מסוכנים, הם לא מסוכנים. על חמטריילס ועל כך שהממשלה מנסה להרעיל אותנו, היא לא מנסה להרעיל אותנו, לא במכוון. על 1001 דברים, על חייזרים שמבקרים בכדור הארץ, אני עוד לא ראיתי אותם, אף אחד לא ראה אותם. וכל הדברים האלו, אם אתם לא יודעים לחשוב בביקורתיות, אם אתם לא יודעים להבדיל בין אמת לשקר, בין מה שסביר יותר שהוא אמת, מה שסביר יותר שהוא שקר, אתם לא תדעו להתמודד עם החיים ב-2050. אתם חייבים לרכוש כלים של חשיבה ביקורתית. הנה לכם שני ספרים מצוינים בנושא הזה, תחזיות על של פיליפ טטלוק, וחשיבה חדה בין מציאות ואשליה של גלעד דיאמנט. ושוב, בעולם של 2050, כשיש לנו מחשבים שיכולים אפילו לכתוב תגובות באינטרנט, ועל ידי זה לנסות לשכנע אחרים, אתה צריך לדעת לחשוב בביקורתיות כל הזמן. מנצחים גדולים מציבים לעצמם מטרות. לא מטרות גדולות. לא מטרות, אני אהיה רופא ויהימה. אל תעשו את זה לעצמכם. שימו לעצמכם מטרה גדולה, זה בסדר, אבל תהיו מוכנים גם לעזוב אותה במקרה הצורך. אבל שימו לעצמכם מטרות קטנות. כל שבוע לעשות א', לעשות ב', להשלים ג'. לא להעביר את היום בלי שאתם משלימים משהו חדש אחד. מי שמציב לעצמו מטרות כאלו, מסוגל למעשה להגיע להישגים גדולים, כי המטרות הקטנות יוצרות מערכות פעולה ש... מונעות מכם להתמכר לכל ההנאות הקטנות של החיים, למשחקי המחשב, לאימורים, לרשת וכן הלאה. הוא יודע מה הוא צריך לעשות כל יום, והוא גורם לזה לקרות. ורק בתור דוגמה, יש לי חבר עוד מהצבא, שרכש לעצמו מערכת פעולה נפלאה, שאני רוצה שכולם יעשו את זה. אני עשיתי את זה גם כן לעצמי. כל יום לפני השינה, הוא מבלה חצי שעה בקריאת ספר. אל תבינו אותי לא נכון, הרבה פעמים הוא נרדם תוך כדי. הרבה פעמים הוא קורא, כמה זה 30 דקות? הוא מספיק בזה 10 עמודים, 20 עמודים, 30 עמודים. אבל כשאתה מחשב כמה ספרים הוא הספיק לאורך 15 השנים מאז הצבא, אתה מגיע לבערך 700 ספרים בסך הכל.
זה בן אדם שמוכן לעתיד יותר מכל אחד אחר, שלא קורא ספרים, שלא נחשב לכל, שלא נחשף לכל הידע האנושי העצום שגלום בספרים. אז אם אתם רוצים להיות מנצחים גדולים, שימו לעצמכם מטרות. לימדו מתי להתרכז ומתי לרצד. שימו לעצמכם, סדרו לעצמכם מערכות פעולה, שבמצעותן תוכלו לקרוא, ללמוד בכל עת. נסו ללמוד בעצמכם, בכל זמן, בכל מקום. אל תצפו רק בקורסים, בהרצאות הנפלאות האלו של משרד החינוך, אלא לכו גם לקורסים מקוונים, כמו קורסרה, שאתם יכולים למצוא שם את כל המידע בעולם, עם המרצים הטובים ביותר בעולם. רק תיכנסו ותקבלו את כל זה בחינם. ולימדו כל יום מחדש. הנה לכם כמה ספרים שאני מאוד ממליץ עליהם כדרך להכין את עצמכם לעתיד, לחשוב בצורה ביקורתית, לחשוב על עתיד של רובוטים ובינה מלאכותית. אני אומר מראש, בלי בושה, הספר מימין למטה הוא הספר שלי, מודה באשמה, אבל אני באמת חושב שהוא ספר טוב, זה כנראה אחד הספרים היחידים בעברית שבאמת נוגעים בנושאים האלה של בינה מלאכותית ובעתיד. ולסיכום, מה שאני אומר תמיד, יש את האמרה היפהפייה של מי שכתב את הנסיך הקטן, משימתך אינה לחזות את העתיד, אלא לאפשר אותו. אני נתתי לכם היום מצצה על העתיד כפי שהוא עשוי להיראות עד 2050. אבל הוא יהיה שונה. בוודאות יהיה שונה. חלק מהדברים שאמרתי יתממשו, אחרים לא. המשימה שלכם היא להיערך לעתיד בכל מקרה, ולאפשר אותו, ולאפשר לעצמכם להפיק ממנו את המירב. ואם תמשיכו ללמוד כל יום, להכין את עצמכם כל יום, לקרוא מחדש ולחקור כל יום, אתם תהיו מוכנים לעתיד יותר מכל אחד אחר שלא מתכונן לעתיד בכלל. אני מאחל לכם בהצלחה בעתיד הזה, ותודה רבה על ההקשבה. We'll be right back.